אני חי את מה שהיה אז כמעט בצורה יומיומית. הייתה אזעקה, רקטה נפלה 10 מטר ממני. קיר חטף את כל העדף. אחרי הפיצוץ, קמתי. התנקתי וניגשו אליי, שאלו אותי אם אני בסדר. לא ידעתי כל כך מה קורה איתי. אז עניתי שכן. חזרתי הביתה, ישבתי בפינת האוכל ואני מתחיל לראות, אני לא מבין מה קורה לי. מרגיש את הלב שלי עם פמפם כמו... לא יודע, את הידיים שלי רועדות. את הראש שלי במין לופ של מחשבות על הרעש שהיה לי בהזקה, ואני לא מבין מה קורה לי. המחשבה בראש אומרת, אוקיי, זה לא טוב, שיהיה ככה עוד איזה דקה משהו, קופסה ידפק. חייב לעשות משהו. היה ידוע באזור שאני נפח מתחיל. קיבלתי רקטה מהרבש"ץ שנפל פה באזור. עכשיו לקחתי אותה ולא רציתי לעבוד איתה. ואז כשבאתי לפה ואני רואה את הרקטה, תבין את האנרגיה השלילית שלה. כאילו היא לא יגיד לך. ואז התרגזתי ואמרתי שאני חייב למחוק לה את החיוך. אז התחלתי לחתוך אותה לטבעות. אני מחמם את הנקודה פה, מקופף 90 מעלות, מגלגל אותו סביב עצמו והופך אותו בעצם לגבעול. אני מחזיק מלחציים ומתחיל לפתוח אותו כל עלה עד שיוצא לי ורד. זה נהיה אצלי איזה מין שגרה מונוטונית. זה הטיפול שלי.